Hacete, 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 מה זה שירתי? עשיתי צבא! טירונות בשבטה, משם ג'נין, אחר כך אתמר את ציון, העלים, שמירות עם הנחל, אימון בגולן, אחר כך עשיתי גם קורס מפקדים! עשיתי פטרול עם הקו, עשיתי שמירות 8-8 בקו, עשיתי קפה שחבל על הזמן! שחור, חזק, להתעורר במערב! עשיתי מעצר בחברון, עשיתי אחת מלחמת לבנון, כשעשיתי קצינה בבאר שבע בבית החייל, אז אמרו, תעשה כבר קצת קבע, חבל, איך המ"פ עשה לי? עשית פה חייל. אבל וואלה, אני לא רציתי. אמרתי, לא קבע ולא נעליים, אני את שלי? מה זה טיילתי? עשיתי את הודו! בצפון עשיתי כמעט את הכל, דרמסלה מנה לי ואין על כסול, אבל אז קצת נמאס לי, עשיתי פרסן וברבלי, עשיתי את הטרק במדבר, 3 ימים, 2 לילות, אופנועים, אחר כך עשיתי קשמיר ונגמר! נשאר רק לעשות הדרום! עשיתי עצירה ברג'סטן, בדרך, קניות הכי זולות, בפושקה! עשיתי משם לקואה, בבומבי עוד חודש, לפלו למרוב, קצת אמפי מציתי, אני את שלי? אז השתמשתי, עשיתי סמים, ירוק, חום, לא סמים קשים, שחטות, ג'וינטים, פייסים, ספליפים, העפתי גביים ומפלתי ראשים, עשיתי את הקוקה וקצת חגיגת, רק בעפנו שורות, לא בלעתי, הסנפתי, ב-MD עשיתי פעם אחת, אבל לא נפתח, אז וואלה, לא אהבתי, קוק פרסי לא עשיתי! למה אומרים שאתה נגנב? אבל שפיץ טריפ אסיד, יאנו בול, זה כן עשיתי, אבל עזוב אותך עכשיו. עכשיו רק רוצה לעשות לביתי, לעשות שמות, לעשות עסקים, לעשות המכה, לעשות קייקים, רוצה לעשות חיים, אבל גם רוצה לעשות חושבים, לעשות תשובה, לעשות נפשות, לעשות אהבה, לעשות ילדים, לעשות מה שגבר צריך לעשות. עשיתי, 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 עשיתי.